סיפור נוסף, דמות נוספת. אין לי את זה? חבל. טוב, סיפור נוסף שאפשר לדבר עליו זה דוקטור ג'קל ומיסטר הייד. מיתולוגיה מודרנית שמופיעה בהמון אופנים, בהמון צורות, בהמון דמויות, החל מאותו פרק חביב של Changing Gears ב-G1, מי שראה אותו, פרק חמוד שמגטרון חוטף את Gears המאוד מאוד רוטן והמאוד מאוד עצבני, לוקח לו את הפרסונליטי צ'יפ, הופך אותו לטוב לב וחביב, עד שכולם בא להם להקים ממנו. שם ממש רואים דמות של דוקטור ג'קל ומיסטר הייד, כמובן שבצד החביב יותר של הדמות, בצד החביב יותר של ההתנהגות, אבל גם כן סוג של דוקטור ג'קל ומיסטר הייד, אל תוך נובל סאביג'. מי שיודע מי זה הדמות הזאת לרעה מצוין, מי שלא, אני לא אספיילר, אבל זה בעצם דמות שבצורתה החייתית נראית כמו סוג של דרקון דוז נביא, משהו מאוד לא ברור, מהעונה השנייה של ביסט וורס. ביסט משינס, סליחה, בביסט משינס, ובצורתו, כבכל השינוי צורה, הוא הופך לסוג של זאב, איזשהו werewolf by night או משהו בסגנון הזה. שוב, באמת דוקטור ג'קל ומיסטר הייד, כשמגלים בסופו של דבר ומודעים ומבינים מי זאת הדמות הזאת, בסופו של דבר מבינים שזה באמת דוקטור ג'קל ומיסטר הייד. דוקטור ג'קל ומיסטר הייד המושלם, הקיצוני, החזק ביותר בכל ה-G1 זה ריינוקס. ריינוקס שבביסט וורס היה חכם, היה אינטליגנט, היה אסטרטג, היה דמות מאוד מאוד טובה, חוץ מדארק דיזיין, מי שראה את הפרק ששם מגטרון חוטף אותו ובעצם משתיל בו, שותל בו רגשות קצת יותר חזקים ואפלים, פתאום הדמות האפלה ממנו קצת יותר יוצאת החוצה ורואים את הדמות האפלה שלו, כמה שהוא אפל, כמה שהוא גם חכם, גם אינטליגנט, גם אסטרטג, אבל עדיין אפל מאוד, בגלל זה גם קוראים לזה דארק דיזיין. מסכים איתי בביסט? בביסט וורס. בביסט משינס אנחנו רואים אותו לחלוטין משתנה טנקור, בדיוק. טנקור, בהתחלה רואים את הדמות הבהמית, הקיצונית, פשוט צריכה להרוס ולכסח, ובסופו של דבר אנחנו מגלים שזה בעצם הספארק של ריינוקס, בלבוש אחר. יוצא החוצה ריינוקס בתוך הגוף של טנקור, ואנחנו ממש רואים עדיין הוא אסטרטג, עדיין הוא חכם, עדיין הוא אינטליגנט, ועדיין הוא פשוט רע. הוא רע, וכמה טוב שלראות אותו רע במקרה, זאת אומרת, הוא רע שטוב לראות אותו רע. אני לא אספר את ההמשך של הדמות מה קורה, אני לא רוצה ספיילר, אבל בסופו של דבר זה ממש דמות של דוקטור ג'קל ומיסטר הייד ממש ממש קיצוני, כאשר ההפיכה להיות מיסטר הייד כאן, יש כאן עזרה מגבוה, אבל לא ניכנס לזה יותר מדי. קצת שייקספיר, ברשותכם. אם אני אחזור אחורה, הדמות השייקספירית הראשונה זה דיינובט. דיינובט מצטט מכתבי שייקספיר, אפילו על ערש דווי הוא מצטט משייקספיר. מכאן לא יודע חדשה. יש אפילו סצנה מאוד חביבה עם הגולגולת. זה פשוט... היה לו קוביית אנרגיה. כן, אבל פה ממש דיינובט מחזיק גולגולת ו-I knew him. ממש משפטי שייקספיר אחד לאחד, תענוג, ממש תענוג. בגלל זה הדמות הזאת היא מאוד מיוחדת. הוא מצטט על ערש דווי אפילו משייקספיר ומקבט. פשוט תענוג, ושווה לראות את הפרקים, אני אראה את הפרקים איתו פעם שנייה ושלישית, ומזהים את הציטוטים, פשוט תענוג. וכמובן, אי אפשר להתחמק מסיפורי רומאו ויוליה, כאשר כמובן רומאו ויוליה מתייחסים כאן לדמויות שקיצוניות מפה ומשם, דמות שקיצונית לכאן, דמות שקיצונית לשם. אם אנחנו מדברים על ביסט וורס, יש לנו כמובן את בלק ארקניה וסילברבוט, יותר קיצוני מזה לא יכול להיות. סיפור אהבה שפשוט נהדר, היא הרעה, המלוכלכת, הפרדקונית, הוא הטוב, מקסימל, תמיד כמו שאמרתי, מציב את הדמזל עם דיסטרס. יש אפילו כמה סצנות שהן הפוכות, שזה תענוג, כי בלק ארקניה מחזיקה אותו גם כן על הידיים. פשוט ממש רומאו ויוליה. וביסט משין, יש לנו את בוטניקה ורטראפ, כמובן שתי דמויות קיצוניות לחלוטין, רטראפ, הפחדן, הדמות הקצת יותר הרצנית, במקרה הזה הוא ממש שינה צורה, ממש תחת להיות פחדן לחלוטין. היא בוטניקה מחוברת לטבע, מחוברת יותר לקדשות. קצת קשה לראות את זה בהתחלה, אבל נפתח גם כסיפור אהבה מאוד מאוד יפה.
ממש בסגנון רומאו ויוליה, שייקספיר במיטבו. עולם המדע הבדיוני המודרני הוא גם סוג של אגדה. הייתי רוצה לדבר איתכם על 3 סיפורי וספרי מדע בדיוני שאפשר לראות אותם כחלק מאגדות מודרניות. אם זה מסע על מרכז כדור הארץ, כאשר אנחנו מדברים על דיינובט איילנד. בדיינובט איילנד, זוכרים את הסיפור, הדיינובט הפכו להיות קצת יותר קיצוניים, קצת יותר הרסניים ממה שהרובוטריקים רוצים, וגילו, מי גילה את זה, אם אני לא טועה? פאוורדלייד, כן, פאוורדלייד גילה את האי הנסתר, כאשר זה אי שהזמן עצר בו מלכת, יש בו דינוזאורים מכל המינים, מכל הצורות, אמרו, נגלה זמנית את הדיינובטס, את הדינוטריקים לשם, עד שילמדו איך להתנהג ואיך להתנהל בכוח שלהם. סליחה? יש האי שהזמן עצר בו מלכת. נכון. זה סיפור כזה. שגם, דינוזאורים, מקום כזה. אני מעריך שז'ול ורן היה קצת לפני כולם. כן, אבל אני חושב שזה של ג'ורג' אורוול. יכול מאוד להיות, אני שוב אומר, הרעיון המקורי של ג'ול ורן, 1700 ומשהו, אני לא יודע, אין לי מושג את השנה, אני קראתי כמובן גם את האנגלית וגם את העברית של הסיפור הזה, ואני מעריך שדי הרבה קראנו את זה בילדותנו, אבי המדע הבדיוני, אז זה אותו רעיון, ג'ול ורן גם כן מדבר על עולם דינוזאורי ממעבה כדור הארץ, עם שמש מלאכותית, אז גם כאן יש מקורות אנרגיה חלופיים, הדיינובטס מגינים על המקום, כמו שאתם רואים, הדינוזאורים, קיק-אס, בעזרת הדיינובטס לדיספטיקונס, שפלניקים שמגיעים לשם. סיפור מאוד נחמד, לוקח ושואב את המקורות שלו גם כן מאגדה מודרנית, הייתי קורא לה. ז'ול ורן בינינו זה מדע בדיוני וזה גם סוג של אגדה מודרנית. סיפור נוסף, פנטסטיק וויג', זוכרים מיקרובטס? הפרק שבו מגאטרון לוקח לתוכו איזשהו קומפוננט של סופר אנרג'י, והוא הופך להיות לא יציב, ומחליטים למזער קבוצה של רובוטריקים, פרספטור, במבלבי, רם, ביחד, נכנסים ממוזערים לגודל מיקרוסקופי, נכנסים לתוך גופו של מגאטרון, נגד כל המערכות האימיוניות שלו, שמשום מה נראות מאוד מאוד דומות למערכות אימיון אנושיות לחלוטין, יש שם כל מיני דברים שנראים פה תאים לבנים, תאים אדומים. כמובן שהם יורים, משתמשים בלייזרים כדי לכסח, ולא כמו אצלנו, אבל זה בעצם מוצס על פנטסטיק וויג', הסיפור הקצר של אסימוב, שבסופו של דבר הפך להיות סרט, זה מתוך כרזה של הסרט, ובהמשך גם ספר שני, וגלגולים של עוד סרטים נוספים, וסדרות, וסיפורים, וכן הלאה וכן הלאה. אבל זה בעצם פנטזיה מודרנית, סליחה? יום במלכודת. אתה יודע מה? יום במלכודת, כן. זה אתה יודע כי אתה מכיר את זה. סיפור נוסף, מכירים את טיים משין של H.G. Wells? אני לא מכיר את מכונת הזמן. הניסיון שאותו מדען עשה לנוע אחורה בזמן כדי לתקן את העבר, כדי שההווה ישתנה, ולא היה מוכן לעשות בתוצאות, בגלל קדימה בזמן. what if ברמות קיצונית, אני חושב ש-H.G. Wells זה היה הראשון שניסה לגעת בנוגע בנסיעה בזמן בצורה מסוימת שתשפיע על העתיד. הפרק של הרובוטריקים, ה-War Dawn, שבו ה-Aerial Bots חוזרים אחורה בזמן לתחילת סייברטרון ונלחמים לצידו של הרובוט שקוראים לו A3, זוכרים אותו? שכולם בסופו של דבר משערים שהפך להיות אלפא טריון. A3, אלפא טריון, אבי הרובוטריקים, משה רבנו של הרובוטריקים, תקראו לזה. אז בסופו של דבר, הם מבינים שבצורה שהם עברו לעבר ועזרו ל-A3 להתקיים, הם בעצם עזרו יכול להיות לאלפא טריון להתקיים, ואפשרו להטיל הרובוטריקים להתקיים. שירות הטיימן. בדיוק, הם עזרו לטיימן להתקיים, בהתאם לכל האגדות. זה מאוד מאוד דומה לטיימן של H.G. Wells.